שלום כבוד הרב. שלום, שלום. יש לי שאלה שקצת מפריעה לי לגבי היחס הכללי לארצות הברית, לצה"ל ולכל איך שאתם מדברים, כאילו איך שמדברים על זה. אוקיי. אני שמעתי סיפור נורא נחמד מדוד שלי שהוא דתי, על בן אדם שטבע בים, בא סירה להציל אותו, אמר לא תודה אלוהים יעזור לי, בא מטוס להציל אותו, אמר לא תודה אלוהים יעזור לי, ואני מתאר לעצמי שאתה מכיר את הסיפור. כן. כן. אז איך אפשר לקחת כביכול את הדרכים שבהם הוא עוזר לנו ולזלזל בהם? כי לדעתי, באופן אישי, לפי איך שזה נשמע, כבר אני בהרצאה השנייה שלך פה, ושמעתי עוד הרצאות של רבנים אחרים, זה פשוט נשמע זלזול גדול מאוד בצה"ל ובארצות הברית ובכל מה שקורה מסביב. עכשיו, אני מבין את העניין שצריך להיות קודם כל אמונה באלוהים ואחר כך בדברים האלה, אבל אני לא חושב שזה צריך כאילו לזלזל בדברים האלה. הבנתי. אז ככה, קודם כל תדע, הזלזול נובע מזה שיותר מדי מחשיבים את מה שאסור להחשיב. זאת אומרת, אסור לסמוך על כוחי ועוצם ידי, וזה איסור גמור. איסור גמור ממש. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיזהר מזה שנסמוך, כמו שאנחנו אומרים, אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוקינו למעשה ידינו. אשור, כל מעצמה, אז היה אשור, לא יושיענו. על סוס לא נרכב, לא נסמוך, טנק מרכבה, מטוסים, לא נסמוך. ולא נאמר עוד אלוקינו למעשה ידינו. בר כוזיבא, שהיה בר כוכבא, הוא חשב שהוא גיבור גדול. הוא היה גיבור גדול. אבל הוא הכזיב. למה? כי הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תשמע, רק אל תפריע, אני אסתדר עם כולם. ולא תצא בצבאותינו. אנחנו נסתדר. יש לנו צבא, אנחנו נסתדר. והוא גרם לשפיכות דמים של 8 מיליון יהודים בביתר, בגלל שהוא שמח על כוחו. הקדוש ברוך הוא אומר שאסור לנו 10 זכירות שחייב אדם לזכור, ואחת מהם שהשם נותן לך כוח לעשות חיל, לא אתה. אז זה צריכים לזכור ולהזכיר. אמריקה לא דורשת טובתנו. כל העמים דורשים טובתם. לא אמרתי שאמריקה דורשת טובתנו, אבל זה אני מסביר למה אני מזלזל. אני מסביר למה אני מזלזל. כי ביום פקודה הם לא יעמדו איתנו, הם יהיו נגדנו. וזה כתוב, אז לכן אני אומר. גיאורגיה הייתה בת חסות שלהם. כשרוסיה תקפה אותם, אז הם אמרו לרוסים, זה לא יפה, זה לא יפה. אבל היה להם ברית עם גיאורגיה להגן עליהם. הם גם מכרו להם נשק. והם הפקירו אותם, הם לא עזרו להם בכלום. ככה הם יעשו גם איתנו. ככה הם עשו גם במלחמות הקודמות. ככה קיסינג'ר לא נתן לנו נשק. היהודי האמריקאי, הוא לא נתן לנו נשק, כי הוא רצה שתיגמר המלחמה, מה שמתאים לאמריקה. גם קונדוליסה רייס, לא נתנה לנו לסיים בלבנון את מה שלא התאים לה. וגם בעופרת יצוקה הפסיקו אותנו איפה שמתאים להם. אנחנו מנוהלים בחוטים של עכביש מאמריקה. מסתכלים מה אמריקה חושבת. לא תולים ביטחוננו בשם, תולים באמריקה. אז נאכל אותה מאמריקה. אבל הבנת? עכשיו לגבי צה"ל. לא אמרתי שצה"ל זה צבא שלא יכול לעשות כלום. הפוך, אני מודע ליכולות של צה"ל בתור צבא. אבל בשביל להצליח צריך שהשם ירצה. אם השם לא ירצה, צה"ל יכול להסתבך ולסבך. ומאז 6 הימים, אתה רואה שצה"ל זה לא צה"ל של 6 הימים. זה לא ביג בנג, וזה לא נגמר טיק טק, וזה לוקח הרבה זמן,
ואל תשכח שלפנינו עומדים כנופיות, לא צבאות, כנופיות. כנופיית חמאס, כנופיית פתח, כנופיית חיזבאללה, ואלה אנחנו לא יכולים איתם עם הצבא הגדול. אז זה בהתקפה. מה עם ההגנה? נוכחנו שצה"ל לא יכול להגן. מה נעשה? צה"ל גם אומר אני לא יכול להגן. האזרחים יצטרכו להסתדר. אתה מעלה בדעתך שבלונדון היו יכולים להפציץ בטילים והאנגלים לא היו מוחקים את המדינה שעשתה זאת? מוחקים אותה. אתה מתאר לך שבצרפת היו מפציצים בטילים והם לא היו מוחקים את המדינה שעושה זאת? הם היו שואלים מישהו בכלל? הם היו מחכים לאום ושיגידו כן, לא, לא, כן? רוסיה רק החליטו להכריז קצת עצמאות בגיאורגיה, ושני מחוזות יצאה למלחמה. לא שתקפו אותם, החליטו להכריז על שטח שהם אומרים זה שלהם. נו, מישהו אמר להם משהו? כן, נו, וזה עזר. הם עשו מה שהם רוצים. אז תבין על מי יש לנו לסמוך. זהו. אז אני מעדיף לסמוך על מי שתמיד אפשר לסמוך, רק על אבינו שבשמיים. והוא קובע מה יהיו התוצאות. תודה. תהיה בריא.